וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. ידוע מה שרשי אומר, באותו יום הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מן הרתיקה, שלא להטריחו באורחים. ולפי שראה הוא מצטער שלא היו אורחים באים, אז הביא מלאכים בדמות אנשים. למה כתוב כחום היום? הגמרא אומרת בתחילת מסכת מגילה שיש הבדל בין אדם לבין מלאך או שן. אדם, אז הגמרא אומרת שיש לו צל ויש גם כן בבואה לבבואה. יש גם כן צל לצל. זאת אומרת, הצל שלו כפול. זה אדם. שד או מלאך, גם אם הוא מתחפש בדמות אדם, אין לו צל. אז לכאורה, אברהם אבינו יושב פתח האוהל כחום היום, מחפש אורחים, ויער, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. תגיד לו, לכאורה, אדון רבנו אברהם, יש לך אפשרות פשוטה לדעת אם זה אנשים או מלאכים. תסתכל אם אתה רואה את הצל שלהם, אם זה צל כפול או צל אחד. אם זה צל אחד, זה לא אנשים, הם עובדים עליך, זה לא ערבים, זה מלאכים. באה התורה ואומרת, אברהם יושב פתח האוהל כחום היום. חום היום זה באמצע היום, אין צל, הצל מתחתיו, הוא לא רואה, אין מה לראות. אז בשביל זה אברהם לא יכל לדעת אם זה אנשים או מלאכים. בשביל זה ראה אותם מיד וירוץ לקראתם פתח האוהל. לכן, גם בפרשת כי תשא, כתוב וירא העם כי בושש משה לרדת מנהר. בושש בא שש. שמה, גם כן כתוב שהמלאך, ככה רש"י מביא, והגמרא במסכת שבת, השטן עשה להם ערבוביה. ערבב להם את העולם, והראה להם דמות משה פורחת באוויר. לכאורה, תסתכלו בדמות משה, תראו את הצל, יש צל, אין צל. אבל שם גם, וירא העם כי בושש משה, זה גם כן היה שעה שישית, חצי היום, אין צל, אין אפשרות לדעת, אין אפשרות לראות, ואז מעשה שטן הצליח, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. ויאמר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, עד נא תעבור מעל עבדיך. הגמרא אומרת, מכאן שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. כמדומני שדיברנו על זה בשנים שעברו, מאיפה אברהם למד שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה? טוב, אנחנו לומדים את זה מאברהם אבינו שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. מעצם הדבר שאברהם עזב את הקדוש ברוך הוא והוא הולך לקבל פני את האורחים, אז אני יודע. אבל אברהם עצמו מאיפה הוא למד? יש שני דברים. אברהם למד מזה שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, והוא הבין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיבואו אורחים. אז הוא אומר, רגע, אתה הרי יושב פה ומדבר איתי. אם באמת קבלת פני שכינה יותר מאשר אורחים, אז יכלת להשאיר את החמה כרגיל, בלי להוציא אותה מן הרתיקה, ואני לא אעזוב אותך ואלך לאורחים, כי קבלת פני שכינה גדול יותר. אבל אברהם ראה שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה שלא יבואו אורחים, אפילו שהוא יושב ומדבר איתו. אז אברהם הבין, סימן שאם באמת יבואו אורחים, אז אני צריך לעזוב אותך וללכת לקבל את האורחים. זה פירוש אחד. פירוש שני, שמעתי את זה ממור אבי בשם הבבא סאלי, ראיתי את זה כתוב, שאברהם, כתוב שאברהם יושב פתח אוהל, ישב כתיב, ביקש לעמוד, לא היה לו כוח, ביקש לעמוד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שב, אני אעמוד, שב, אני אעמוד. אבל כשהוא ראה שלושה אנשים ניצבים עליו, מיד הוא הרגיש שיש לו כוחות כאלה חזקים, וירוץ לקראתם. אומר, רגע, כשאתה באת, לא היה לי כוח לקום. כשאני רואה אורחים, יש לי כוח לקום, סימן שקבלת אורחים יותר מאשר פני שכינה. היה איזה חסיד אחד, שבא לרבי שלו, אומר לו, הרב, כשאני מכניס אורחים, אחר כך יש לי בלגן בבית. מה אני אעשה? יכניס או לא יכניס? אז הרב אמר לו, תראה, כתוב שאיש ואישה שזכו, אז שכינה שרויה ביניהם. וכתוב שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. אז אם אתה לא תכניס אורחים, אז יש לך שכינה בבית. אבל אם אתה תכניס אורחים, יש לך יותר מקבלת פני שכינה. תכניס אותם אפילו. ככה אמר לו. טוב, אני רוצה לעמוד על נקודה שנראה לי שלא עמדנו עליה בשנים שעברו. כתוב, אחרי שאברהם הלך עמם לשלחם, והשם אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היה יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גוי הארץ. ויאמר השם זעקת צדו ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד, ויפנו משם, ואז אברהם מגיע להתפלל. אומר לו אברהם לקדוש ברוך הוא, אל נא, אם נא מצאתי חן לפניך, בוא אני אדבר איתך, ואנוכי
הנה נא הועלתי לדבר אל השם ואנוכי עפר ואפר. כאן אברהם אמר ואנוכי עפר ואפר. הגמרא אומרת, רש"י אומר, כבר הייתי ראוי להיות עפר על ידי המלאכים ואפר על ידי נמרוד בכבשן האש. הגמרא אומרת שבשכר שאמר אברהם ואנוכי עפר ואפר, אז הוא זכה זכה לעפר, לעפר בעפר שמשקים את האישה, אישה שהיא הלכה ונסתרה עם מישהו ולא יודעים אם היא עשתה שטויות או לא, אז לוקחים מהעפר אשר יהיה בקרקע המשכן, לוקחים, שמים במים ונותנים לה לשתות, ואז רואים, בודקים אותה. ואפר, זה אפר פרה אדומה. זה בשכר שאמר אברהם ואנוכי עפר ואפר. מה הרעיון שאברהם אמר ואנוכי עפר ואפר? ראיתי היום פירוש יפה שאומר אותו הבית הלוי. הוא אומר, תראה כמה אברהם ביטל את עצמו, כמה ההתבטלות של אברהם הייתה. עפר, הוא אומר, עד היום העפר לא היה כלום. אתה יכול לקחת עפר, לגבל אותו, אתה יכול לעשות מזה לבנים, אתה יכול לקחת את העפר, לעשות מזה ערוגה, ותשתול שם שתילים טובים, אבל עד היום, אם היה לך פה גוש עפר ולא היה בו כלום, אז זה סתם היה עפר שהוא כלום, שום דבר. העבר שלו הוא עין. העתיד, יכול להיות שיהיה לו עתיד טוב, תיקח אותו, תגבל, יהיה טוב. אפר זה בדיוק הפוך. יכול להיות שהיה פה איזה בית יפה מאוד מעץ, אבל עכשיו כולו אפר, עכשיו כולו שרוף. אז עתיד אין אפר לאו בר גיבול, אפילו לגבל אפר, לעשות איתו שום דבר. הוא גם לא מגדל צמחים אפר, אבל בעבר הוא היה. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הננה הועלתי לדבר, אנוכי עפר ואפר. העבר שלי הוא אפס, והעתיד שלי הוא אפס, כי אני שום דבר, ריבונו של העולם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כנגד זה, אני אתן לך משהו שהוא גם כן מידה כנגד מידה. כמו שאתה ביטלת את העתיד ואת העבר שלך, אני גם כן אתן לך. אומר, נתן לו העפר שלוקחים ונותנים לאישה. האישה הזאת, אני לא יודע מה היה איתה. העבר שלה הוא בסימן שאלה. נטמעה או לא נטמעה? אני לא יודע. בא אברהם, אתה ביטלת את העבר שלך בעפר, אני לוקח את העפר ואומר, שים את זה לאישה, ואז יבררו אם האישה הזאת באמת נטמעה או לא. ואפר, אפר פרה אדומה, כל העתיד של הבן אדם שנטמע הוא לא בסדר. הבן אדם לא יכול לאכול טהרות, לא יכול לאכול תרומה, הוא לא יכול להיכנס למקומות בשם קודש, כי הוא לא יכול. בא האפר שאברהם אבינו אמר, אני בעתיד, אני כלום. הקדוש ברוך הוא אמר לי, ניקח את האפר, ועם האפר הזה אתה תוכל לתאר את הטמאים. אברהם, כתוב, אחרי ששרה נלקחה לאבימלך, אז כתוב, והשם פקד את שרה. ויעש השם ויעש השם לשרה כאשר דיבר. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי וניקטה ונזרעה זרע. זאת אומרת שאם אישה הלכה ונסתרה, והיא באמת לא נטמעה, אז מגיע לה, אם הייתה עקרה, צריכה ללדת. ושרה זאת גם הייתה אצל פרעה וגם אצל אבי מלך, מה, לא מגיע לה שתיפקד? מיד, והשם פקד את שרה. שואל היפה תואר, רגע, אז למה חיכית עד שאבי מלך לקח אותה? כבר בפרשת לך לך, אחרי שאבי מלך פרעה לקח את שרה, מיד אחרי זה תגיד, והשם פקד את שרה, למה הוא חיכה עד כאן? אבל לפי מה שאמרנו עכשיו, זה מיושב יפה. מתי אברהם זכה לשכר הזה של וניקטה ונזרעה זרע? לכל העניין הזה של הבדיקה של הסוטה עם העפר, זה היה אחרי פרשת לך לך. פה כשהקדוש ברוך הוא רצה להמטיר על סדום אש וגופרית, אז אברהם ניגש לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אנוכי עפר ואפר. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה אמרת עפר ואפר, ביטלת את עצמך, עכשיו אתה תקבל שכר של העפר ואפר, של העפר הסוטה. ממילא, אם רק עכשיו, אז צריך לחכות עד שפעם הבאה יקחו את שרה, ופעם הבאה שיקחו את שרה ולא יקרה כלום, אז היא תקבל את הילד. אז מיד והשם פקד את שרה כאשר אמר. בואו נראה כמה באמת הביטול הזה של העפר והאפר היה אצל אברהם אבינו. יש כאן שני פסוקים בסוף הפרשה, שזה ממש איך אברהם ביטל את עצמו, אנוכי עפר והאפר. דבר אחד, אמר את זה מרן הרב שך, שהשבוע בעזרת ביום ראשון כמדומן יהיה הפטירה שלו, היורצייט שלו, זכר צדיק לברכה. כתוב שאברהם אבינו הגיע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, והם הולכים, והלכו שניהם יחדיו.
ביום השלישי וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה. הגמרא דורשת, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור, עם משולים לחמור. כולם יודעים שאברהם אמר לנערים, אתם רואים, כמו שאומרים את זה בפיוט של עין שערי רצון, ואמרו, הראיתם אור צץ בראש הרמור, ואמרו, לא נחזר רק מהמור. אמר, שבו פה עם משולים לחמור, ואני והנער להשתתח. שאל הרב שך, מה העניין? תשמעו, איזה נקודה, מה העניין שלא מצאנו שום פסוק אחר לדרוש שאלה עם משולים לחמור, רק פה. בדיוק נכנס לי פה, כשהם הולכים לעקדה, אז אברהם אבינו אומר, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. מה זה נכנס פה? לא מצאת בכל התורה כולה פסוק אחר להגיד לי שהם עם הדומה לחמור רק פה? אז הוא אמר, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, קח נא את בנך. אז אברהם אמר לקדוש ברוך הוא, שני בנים יש לי. אמר לו את יחידך. אמר לו, זה יחיד לאמו, וזה יחיד לאמו. אמר לו, אשר אהבת. אמר לו, את שניהם אני אוהב. אמר לו, את יצחק. כשאברהם הגיע, וכבר הגיע ביום השלישי, אברהם מההתחלה ידע כבר שהולך להיות פה, אני צריך ללכת לשחוט אותו. אברהם היה דבוק בקדוש ברוך הוא. מה יגידו? אתה כל הזמן טוחן לנו בראש, אתה אומר שכל האלילים זה הבל, אתה נגד האלה ששורפים את הילדים שלהם למולך, ועכשיו אתה הולך בעצמך ועוקד את הבן שלך, היה לו לאברהם הרבה טענות לשאול, אבל הוא לא שאל כלום. הקדוש ברוך הוא אמר, אני הולך ועושה. עוד השכים בבוקר. ועוד השכים בזריזות. ולא רק שהשכים בזריזות, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו למקום אשר אומר אליך, לך. אם אברהם לא היה כל הזמן במצב של שמחה, אז רוח נבואה לא הייתה שורה עליו, כי נבואה לא שורה, רק מתוך שמחה. זאת אומרת שכל המעשה של אברהם אבינו היה מתוך התבטלות ושמחה שהוא הולך לעשות רצון השם. בא אברהם ואומר, ביום השלישי, אומר, שבו לכם פה עם החמור. הוא אומר, כשאני הולך עכשיו לעקוד את יצחק, אני הרי לפני כן אמרתי, שני בנים יש לי, שניהם יחידים, את שניהם אני אוהב. עוד היה מקום לחשוב שלא נורא. אברהם מוכן לעקוד את יצחק, והוא מתנחם בזה שיש לו את אליעזר, זה כאן ביתו המושל בכל אשר לו, יש לו ראש ישיבה. הוא מתנחם בזה שיש לו את ישמעאל. בא אברהם ואומר, תדעו לכם, שבו פה עם הדומה לחמור. בשבילי אתם פה עורבה של חמורים. ומה שאני הולך לעקוד את יצחק, אפילו שבשבילי זה כל הקדוש והיקר לי, זה לא מעניין אותי, אני הולך לעשות רצון השם. אומר, דווקא זה נכנס פה כדי ללמד אותך עד כמה היה תואר הלב של אברהם אבינו, עד כמה הוא באמת הכיר, זה אנוכי עפר ואפר. ובסוף הפרשה, בסוף העקדה, וישב אברהם אל נעריו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע. אברהם מגיע לסוף העקדה, שניהם הולכים, ויקומו וילכו יחדיו. בן אדם שעושה מעשה טוב, ועשה מעשה כזה עצום ורב, שהוא עוקד, ויקח את המאכלת, אנחנו לדורות אוכלים את הפירות של המאכלת הזאת. אנחנו עד כל הזמן מזכירים, ועקדת יצחק לזרעות תזכור, כל הזמן אנחנו אוכלים את זה. הוא אומר, וילכו שניהם יחדיו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע. אברהם הולך כשווה בין שווים. אברהם, אליעזר וישמעאל, אלה שהוא אמר עליהם מקודם, שבו לכם פה עם החמור, הוא הולך איתם, אני איתכם, לא מרגיש שום התנשאות, לא עשיתי כלום, אני כאילו לא עשיתי שום דבר. זה אנוכי עפר ואפר, תראו, מה זה עפר ואפר של אברהם אבינו? וכמה לפעמים אדם עומד בניסיון כזה, שהוא צריך להקריב במרכאות, אבל אולי בשבילו כן, צריך להפיק, כל אדם עומד בניסיון מדי פעם, שהוא צריך להקריב משהו שהוא מאוד קדוש ויקר לו. ובשבילו זה ניסיון. אברהם יכל להגיד לקדוש ברוך הוא הרבה טענות. אני לא חייב, אתה הבטחת, עשיתי מספיק. אברהם עמד בכולם. כל אדם, המסילת ישרים מביא בתחילת הספר בפרק א', עיקר מציאות האדם זה לקיים את המצוות ולעבוד ולעמוד בניסיון. לעבוד עבודת השם ולעמוד בניסיון. זה המצווה, זה העיקר מציאות האדם בעולם. לעמוד בניסיון. אמנם אנחנו מתפללים, אל תביאנו לידי ניסיון, אבל כשניסיון בא, גם אם זה קדוש ויקר לבן אדם, תדע לך, זה השעה שלך, כאן תקנה את עולמך. זה השעה. אני סיפרתי מקודם. אין לנו ניסיון עד שהוא, רק אם הוא מתאים לעמוד בו, אם הוא לא מתאים הוא להגיד. די, נכון. היה זוג בבית החולים קפלן. יש שם מלונית, שמגיעים לשם אנשים בשבת,
אם מגיע ילדת או חולים שנקלעים שם בשבת ואין להם לאיפה ללכת, יש מלונית שנמצאים שם חינם אין כסף, זה הכל בהתנדבות, ויש שם הזוג שהם מתפעלים שם את המקום. סיפר, לא זוכר מי שסיפר את זה, אמר שבעל המלונית שם, זה שהראי שם על המקום, אז הוא שם לב שכל שנה, כל זוג שהיה מתפעל את המקום, זאת אומרת צריך שיהיה זוג שם, שנמצאים שם מסביב לשעון כל השבת, והם אחראים לסדר על החלות, על הלחם, מי שמגיע באמצע הלילה, מי שמגיע אחרי, שיהיו אחראים על הסעודות שם. כל זוג שהיה מגיע לשם, לפקודת השנה, נפקד בילדים. עם הזמן זה כבר צבר תאוצה, שזה סגולה לילדים, מי שמחכה כמה שנים ואין לו, לך תתנדב, תהיה שם עד שיהיה ילדים. זה לא נוח, צריך להיות שם משרת, לשרת את הזה, אבל מה הבן אדם? בן אדם מוכן לתת את כל אשר לו, בשביל שיהיה לו את ה... טוב. הוא מספר שהיה זוג שחיכה כמה שנים, שמע על הסגולה הזאת, הלך לשם, והסגולה עבדה מצוין, נפקד. אחרי כמה שנים, אז הם רצו עוד ילד. רצו מאוד, צלצלו שוב פעם, אז הוא שם אמר להם, תשמעו, אתם, יש לכם כבר. יש כאלה שאין להם בכלל, והם מחכים ברשימה. הפתירו בו מאוד. אמר להם, אני רושם אתכם ברשימה, כשתהיה הזדמנות, אני מצלצל ואני יודע עליכם. טוב. הוא אומר, ערב שביעי של פסח, לא נוח לזוגות צעירים להיות במקומות כאלה, כל אחד רוצה להיות בבית, קרוב, להחזיר את הכלים של פסח, להוריד כלים של חמץ. אז הוא נתקע בלי אף אחד. הוא צלצל לזוג, אמר להם, טוב לכם לבוא, אמרו, אנחנו באים. סיכם איתם. אומר, מתקרב ערב החג, והוא לא רואה שום סימן, שום איתות, הם לא מגיעים, הם היו כבר צריכים להיות פה, צלצל אליהם, הם לא עונים לטלפונים. הוא ראה, ככה צלצל לאבא בתור, זוג שמחכה. אמר להם, מתאים לכם, אני יודע שזו שעה לא נוחה, אבל אמרו, אנחנו באים. טיק טק הגיעו. הם מגיעים, ופתאום, שעה לפני כניסת החג, רואים את הזוג המדובר, שזה אמרו, אנחנו באנו. ומה באתם? אנחנו כבר פה, אנחנו היינו ראשונים, היינו תקועים בפקק. טוב, בקיצור, אתה, אני. אלה הזוג שכבר באו הראשונים, אמרו, אנחנו מבטרים. כשם שאתה מקבל שכר על הדרישה, כך תקבל שכר עליו. אנחנו מבטרים, מה זאת? אתם יודעים מה? אפילו שלכם כבר יש, לנו בכלל אין. בכבוד, קחו אתם, אנחנו נלך. תאומים. והיא לפקודת השנה, קיבלו תאומים. תראה מה זה שבן אדם מוכן לוותר, זה לא בדיחות, זה מעשים שהיו. בן אדם שמוכן לוותר על דבר שהוא יקר לו. אנשים שלא נדע מצרות, סיפרו לי, אנשים שלא הרגישו טעם בחיים. אברכים, לא אנשים שהם, באמת שיש לנו אומרים, לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. אנשים שלא היה להם ילדים, לא לחינם, חזל אמרו, שמי שאין לו בנים, אז חשוב כמת. אנשים שאמרו, אני יוצא בבוקר בבית, אין לי טעם בכלל לחזור הבית. אני לא מבין בכלל בשביל מה אני חוזר. בשביל מה בכלל לחזור? אנשים שבאמת, שלא נדע מצרות, ואף אחד מעם ישראל לא ידע מה הצער והניסיון הזה. אז באמת, בן אדם שמוכן לוותר על מה שהוא יודע, זה ויתור. ובן אדם שמבטר ולא עושה את החשבונות לקדוש ברוך הוא, אתה תוותר, אולי זה גוף הניסיון שלך, בזה אתה קונה את עולמך. וכאלה סיפורים יש בלי סוף. בן אדם שמוכן לוותר, עזוב, תעביר. אם כבר מדברים על העניין של ויתור, אז יש את העניין, מה שרבנו יונה כותב בשערי תשובה, שכל העניין שאדם מעביר על מידותיו, הוא אומר, זה פתח תקווה נכבד מאוד. שאדם שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אדם שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אז רבנו יונה מדבר על זה ואומר, כמה הדבר הזה גדול. גם להעביר על המידות, זה גם כן, זה חלק מהניסיון, חלק מהניסיון שמעבידים את הבן אדם בחיים, זה מישהו עשה לך ואתה יאללה, תעביר, חפף, אבל אני צודק, לא הוא, תעביר, נכון, אתה צודק. וגם שמה אנחנו ראו. זהו. זה הניסיונות שלנו, אברהם אבינו, נכון, אברהם אבינו עמד בכולם. אברהם אבינו, 10 ניסיונות נתנסה, אברהם עמד בכולם, ואנחנו עומדים בהרבה ניסיונות. מעמידים אותנו יותר נכון בהרבה ניסיונות. אם עומדים או לא, לא יודע. אבל לדעת, קדוש ברוך הוא אברהם נתן לנו את הכוח, את ההסתכלות, איך תסתכל? אנוכי עפר ואפר, לא היה ולא עתיד להיות.
בדרך כלל כשבן אדם עושה דברים, אז הוא מרגיש מעצמו משהו. אברהם לא הרגיש שום דבר. גם אם עשיתי, לא עשיתי כלום. כשהוא עשה חסד עם הבריות, לא בשביל שיגידו לי. כי אני מרגיש שאני צריך לעשות. הירושלמי אומר בסוף מסכת פאה, שרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול היה גבאי צדקה. היה כנראה מבשל שם בבית התמחוי, דואג לאוכל לכולם, היה בא בסוף היום, שואל את בני הבית שלו, נו, מה האנשים היום אמרו? וואי, יבורכו הידיים של רבי אליעזר, אשריו. אמר, אחרי כמה ימים, כנראה התבשיל קצת נשרף, באו, אמרו לו, שאל רבי אליעזר את בני הבית שלו, נו, מה האנשים אמרו? איך? מי שעשה את זה? מה לא ידע לבשל? שילך. הוא אומר, זה לא חבל על הכסף, סתם לוקח מאנשים כסף. אמר, ברוך השם, איזה טוב, ככה אני רוצה שיהיה. אני לא מפס את הפרסומת שאנשים יהיה. אני עושה את זה לשם השם. אז אם עוד אני עושה טוב, ואנשים תוקעים לו סכין בגב, עכשיו אני יודע שאני עושה לשם שמיים, ולא לשם האנשים. זה אנשים שעושים לשם שמיים. הכתב סופר אומר, זובח תודה יכבדני, ושם דרך הרינו ביש האלוהים. אומר הכתב סופר, למה כתוב יכבדני? שתי נונים. תכתוב, זובח תודה, יכבדני. למה יכבדני? אומר הכתב סופר, כמדומני בהקדמה של הספר הוא מביא, אדם עושה משהו טוב, אז הוא מחכה שמישהו אחר כך ייתן לו פידבק. תודה, איזה יופי עשית, שתבח שמך, אתה ממש מצוין מאוד. אז הוא אומר, מישהו זובח תודה, שוחט את התודה, אני לא צריך שתגיד לי תודה, זובח תודה, יכבדני, הוא מכבד אותי כפול. אם אתה לא זובח תודה, טוב, אתה עושה את זה, אבל אנשים מכבדים אותך. אבל אתה שוחט את התודה, לא רוצה את זה, זה כבוד נטו, ושם דרך הרינו ביש האלוהים. הקדוש ברוך הוא ירנו בישועות ונפלאות, זכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן. אשת חיל מצווה ברכה.